מצלמות המהירות החדשות החלו לפעול הבוקר בכבישים ויהיה שמח. הנהגים חוששים, בתי המשפט כבר עמוסים ממילא, ורק השאלה בשביל מה זה טוב עוד לא לגמרי פתורה. הנה דיווחו של כתבנו עידן רוט. כך קיבלו היום נהגי ישראל את השחקניות החדשות בכבישים, לחיצה כבדה על דוושת הבלמים. המצלמה פה תחגוג, המיקום שלה הוא פשוט מושלם, והיא הולכת באמת להיות אחת מהחוגגות. הנהג הישראלי אומנם מטמיע עט את השינוי בחוקי המשחק, אבל במשטרת התנועה מקשים על הנהגים. מצלמות המהירות שהופעלו הוצבו במיקומים שיפתיעו אותם, למרות תוכנות הניווט. אפליקציית הניווט מטריעה בפנינו על המצלמה, אבל לחני, אף אחד מהנהגים לא יכול לראות אותה כרגע, משום שהיא מסתתרת מאחורי שלט ההכוונה. רק כאשר נעבור את שלט ההכוונה, נגלה גם את המצלמה. לנהגים הממהרים זה יהיה מאוחר מדי. ההסוואה פה שנוצרת היא ממש מושלמת. השילוב פה של עיכול קטן עם הכביש לכיוון המצלמה, עיכול קטן ימינה, עם עלייה וירידה ממש באזור המצלמה, ובשילוב עם שלטים גדולים, עמודי חשמל, עמודי טלפון, יוצרים פה את מסתור ההסוואה המושלם. חוץ מלקבור אותה בקרקע, הם בעצם עשו פה את הכל. כשנכנס לתפקידו הצהיר ראש אגף התנועה החדש, לא עוד שוטרים שמתחבאים מאחורי עצים, אז במשטרה החליפו את השוטרים במצלמות. אם ראית פה או שם משהו אחרי שלט אחרי גשר, זה בוודאי לא בצורה מכוונת. כל המצלמות שיצאו השבוע פורסמו. משטרת התנועה גם מתעקשים להסתיר את סף האכיפה של המצלמות, מפזרים בינתיים רק רמיזות שמשאירות את הנהגים בערפל. אנחנו נקבע את סף האכיפה בהתאם להערכת מצב, על פי הכבישים השונים, על פי עונות השנה, על פי שעות ביום וכו'. במשטרה לא רוצים לגלות לכם, אבל סף האכיפה של המצלמות החדשות יהיה לפחות 10% מן המהירות המותרת. במשטרה גם מתחילים להפנים את הביקורת ומבטיחים היום יותר נראות של המצלמות. יהיו, לא בכל מקומות כבר הוצבו, אבל יהיו שלטים שיודיעו על אזורי אכיפה, לפחות בתחום המהירות. יש לנו איזושהי סדרה ראשונה של מצלמות מהירות שהם באמת עמודים בצבע אפור, כמו שהיה פעם. אנחנו בהמשך, אנחנו מתכוונים בהמשך לשנות את זה, זה לא יהיה מיד, כי שוב, זה לוגיסטיקה לא פשוטה. כן, צביעת עמודים בכתום זה בהחלט מבצע מורכב. מי שיאלצו לספוג בינתיים את תוצאות הקושי הלוגיסטי של משטרת התנועה הם הנהגים.